כל הטריפסין, המילאז, ליפז, שמגיעים, בום, עוד ספינקטר נפתח, דיודנום 2, טק טק טק, וממשיך. זה תא תפקודי אחד. 4 האיברים הפנימיים האלו עובדים ביחד ובאנסינכרוניסיטי. בדיוק. אוקיי? דיודנום, כי סמר, אני מדברת הרבה, אני צריכה לקצר פה, אני צריכה לקצר, אני מדברת הרבה, le son que je parle beaucoup. דיודנום, אז אמרנו פיזיולוגיה, עכשיו עשינו un petit récap de la physiologie, עכשיו עשינו סיכום, נסתכם, אוקיי, של הפיזיולוגיה, אז אני ארשום גם פה פיזיולוגיה. דיודנום, מה עוד? חוץ מפיזיולוגיה. משטחי החלקה. משטחי החלקה. דרך מה? פולידוקוס. קולידוק. לסרמנטו. הפטודיודנל. אז למה לא לסרומנטו? הוא מתחבר לכבד, אבל... כי בדיוק, ההפטודיודנל יש את הקולידוקוס שעובר מהרוח. פחות מעניין אותי ההפטוגסטריק. אוקיי? זה החלק ממש של בין D1 לפורטאי hépatis. Donc, cholédoque, hépatoduodénal, pancréatidoque, זה פה. אוקיי, מה עוד? מה אמרת לי? אמרת לי משהו. רק אמרת לי קולידוקוס? לא, אמרת לי משהו. מי אמר? שמעתי. אודי ספינקטר. אודי. ומה עוד? גסטרודיודנל ארטרי. מהמם, גסטרודיודנל ארטרי. גסטרודיודנל ארטרי, למה? תגידי לי למה ואני מזמינה אותך לקפה. תגידי לי למה בבקשה. אני חושבת שהוא עובר מאחורי הוא מזין את הפולידוקוס. הוא בטוח מזין את הדודנום. זה כמו מזין. הוא מספק אותו. אספקת דם, נכון. אספקת דם של הקולידוקוס, והוא אחד מהסליידינג סורפס של הקולידוקוס. גסטרודיודנל ארטרי, כמו שזה נשמע, גסטרודיודנל ארטרי, מה זה אומר? שיש לו אספקת דם לאיזה איבר? דיודנום וקיבה. גסטרודיודנל ארטרי, זה גם האספקת דם du cholédoque, אוקיי? והוא גם אחד מהענפים שלו הולכים להסתפק דם לדיודנום. Donc, gastro-duodénal, duodie, hépatoduodénal, cholédoque. Est-ce que j'ai oublié quelque chose? Non, je pense que c'est bon. אז המגע שלו זה עם הקולידוקוס? כן. שהוא עובר מאחורי ידי אחד כזה ואז הוא נוגע בו? מדיאלי לקולידוקוס שהוא בתוך לסרסק. dans le לסרסק. הזווית בין D1 ל-D2 גם? הזווית בין D1 ל-D2 גם. אני שואלת. למה לא? כן, אני זוכרת שהיא משטח החלקה של הכבד, אבל אני לא בטוחה עם ה... אז הזווית בעצמו לא, אבל דיודנום 1 ודיודנום 2 הם משטחי החלקה של הקולידוק. הזווית בעצמו לא, אבל D1 ו-D2 משטחי החלקה של הקולידוק. בגדול, אם יש לי בעיה, כאילו שאחד הולך עם השני, זה הדברים שאני בודקת. אוקיי? זה שיהיה לי השפעה. אוקיי, פנקריאס. אנחנו יודעים דברים על הפנקריאס? לא הרבה. אוקיי, נתחיל רק מהפיזיולוגיה. אז פיזיולוגיה אמרנו. אוקיי, מה עוד? אנטומיה. הפולידוקוס עובר בתוכו. נכון, הראש, השליש האחרון של הקולידוקוס חודר את הראש של הלבלב. אוקיי? אם אין לי אספקת דם טובה לקולידוק.
אם אין לי תנועה טובה של הכיסמרה ושל כל tout l'arbre, של כל העץ, אוקיי? זה ישפיע גם על הלבלב. ענת, je marqué ענת. אוקיי? ענת? אנטומיה? זה לקפה, גם? Ah oui, Anat, Anat. Non, mais c'est Aleph. Je préfère Anat. נגיד. Ça c'est Anet. Anat. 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 מתייחסים לזה שהוא... סלח. Anat. אבל לא רק. סלח. מתייחסים לזה שהוא מעוגן בתוך ה... בטח. בטח, לא לשכוח שאודי ספינקטר, אם אנחנו רואים טוב מאוד את האנטומיה, האודי ספינקטר זה שני הצינורות שבאות ביחד, יש לי פה שני צינורות, טק טק ובאיזשהו שלב שני הצינורות מתחברים לצינור אחד. שני צינורות מתחברים לצינור אחד בתוך האודי ספינקטר. אוקיי? אולי הלחץ שיש מהכיסמרה בשביל שלא יחדור אל הדיודנה? אני איתך, סליחה. עוד פעם. אני לא בטוחה, אולי הלחץ שמגיע, הכיסמרה צריך להיות לחץ יותר גבוה כדי שלא ייכנס מרה על הכיסמרה או משהו אחר? הקולידוקוס. הקולידוקוס. הלחץ בתוך הקולידוקוס תמיד יהיה יותר גבוהה מהלחץ בתוך הפנקרטיק דקט. אוקיי? לא, הלחץ בתוך הפנקרטיק דקט תמיד יותר גבוה מהלחץ בתוך הקולידוקוס. זה הגבוה. כן. ואז פתאום זה, אני יודעת למה דיברתי על הלחץ. להזכיר לה? אז אני ארשום את זה. אוקיי. Donc, הלחץ, pression atmosphérique, בתוך הפנקרטיק דקט. תהיה תמיד יותר גדול מהלחץ בתוך הקולידוקוס. וזה יהיה תמיד ככה. הפרשי לחצים. חוץ מזה, בואו נעשה עכשיו קצת, une petite parenthèse עוד פעם קצת סוגריים. מטופל שסובל מדיאבט. דיאבט, כולם יודעים מה זה, סוכרת, אבל דיאבט זה בסדר. זה היבניס. אפשר אולי לקרוא שם? אוקיי, דיאבט, סוכרת. פה מעניין אותי יותר טיפ 2 מאשר טיפ 1. אבל גם טיפ 1 זה מעניין אותי. אוקיי, סליחה. טייפ 1, טייפ 2, אוקיי? טייפ 1, טייפ 2, וגם, ופה אני עושה לכם גם את הזה, לג'סטציונל של הריון. הריוניות. comment on dit grossesse en juif? הריון, כן? אז פה הדיאבט. מה מצחיק? כן, אבל אני לא נכתוב את זה בעברית. אמרו משהו אחר? ז'יף זה יהודי. כאילו למה, איך אומרים את זה בעברית? איך אומרים את זה ביהודי? שנייה. נעשה את ה... זה לא טעות. כשהלבלב לא מתפקד כמו שצריך. אני עושה... עשיתם דיאבט avec דוקטור הורוביץ? לא. אה בוא, לא נדבר על זה. נדבר על זה עם הלבלב. נדבר על זה עם הלבלב. לא, כשאנחנו נעשה לבלב נדבר על זה. רק תזכרו לי.
אני אזכור. זה בשנה הבאה? לא, זה בשנה רביעית, אבל בסדר. עד שנה רביעית נצטרך לחכות. דיאבט. אני רק רושמת לכם דיאבט, אוקיי? אבל דיאבט שזה בעיה. אני לא אכנס בטייפים, אוקיי? אני לא נכנסת בסוגים. שנייה, אני צריכה רק לנשום. אוקיי. הדיאבט זה יעשה, התפקוד של הלבלב לא תהיה ב-100%. זה ישפיע על כל המערכת המרה ועל הדיודנום ועל הכבד. אוקיי? זה משפיע על כל התפקודי הזה. אוקיי? הדיאבט, למה אני אומרת הדיאבט? כי זה אחד מהדברים שאנחנו רואים הכי הרבה בקליניקה. Les pathologies secondaires. Comment on dit les pathologies secondaires? הפתולוגיות השניות, אוקיי? במערכות, עשיתם קליניקות, אתם יודעים איך עושים תישול? קליניקות, non mais קליניקה, ils sont pas en תפילה. לא, גם זה לא עשינו. אבל ראינו אותם ממלאים את הטופס עשו לנו. האינסופי הזה. אוקיי, אז כשעשיתם את התישולים, כשהם עשו לכם את התישולים, מבקשים מכם המערכות, אחד מהפתולוגיות שנכנס הכי הרבה בקליניקה זה סכרת, אוקיי? הסכרת משפיע לי עם הגולבלדר, למה? כי הלבלב משפיע על הכיס המרה והכיס המרה משפיע על הלבלב. אנטומיה, פיזיולוגיה וכולי. זה מספיק, דיברתי. פרוג'סטרון. מה זה פרוג'סטרון? הורמון. הורמון נשי. אוקיי, תודה. באמת? הורמון לא ידעתי. איזה סוג של הורמון? באיזה שלב של המחזור של ה-28 ימים זה יגיע? בביות? זה ל-14e jour. מהיום ה-14. הגיע ביות. הקלטה לא משנה, יש לי עלייה של הפרוג'סטרון. הקלטה לא נקלטה. מה שדידי אמרתי זה די דומה. זה די דומה. אז קלט לא נקלט. בדיוק. אוקיי? לא משנה מה קורה אצל אישה. ביום ברור שאם אין, quand il n'y a pas de כדורים, quand il n'y a pas de בלונות, או אין שחלות פוליסטיציות, או IUD, comment dire IUD, התקן רחמי, או וכולי. שאין, comment on dit, אמצעי מניעה, אוקיי? אצל אישה רגיל בדרך כלל מהראשון עד ה-14 זה אוסטרוגן, מ-14 ועד 28 זה פרוג'סטרון. הפרוג'סטרון, וזה חשוב לי פה, זה גם ההורמון. C'est pour ça que je vais l'écrire, ok d'accord. עזוב את זה, זה גם ההורמון שלא נותן לרחם להתכווץ. זה שומר על ההקלטה, על הקליטה של הזרע, אוקיי? שהגוף מבין שאין הקלטה, סליחה, אני יודעת את זה ככה, אז אני לא אצליח לעשות את ה... כי כל פעם אני צריכה לעשות כדי להגיד את המילה הנכונה, זה מתבייש. אם הגוף של האישה לא קולט שאין הקלטה, אז הפרוג'סטרון יורדת ואוסטרוגן חוזר. ככה כל חודש. אם יש נקלטה, הפרוג'סטרון לא יורד. הפרוג'סטרון נשאר ברמה מאוד גבוה במשך כל ההיריון. הפרוג'סטרון לא נותן לרחם להתכווץ. אוקיי, למה זה מעניין אותי בכיס המרה? כי בתוך הכיס המרה הפרוג'סטרון גם מורידה את הקונטרקטיביליטי, את היכולת קיבוץ של השרירים הלבנים של כיס המרה. מה אנחנו,
איזה מחלה ראינו על כיסמרה? קוליציסטיס. קוליציסטיטיס. מה התוצאה? Quatre Fortile, פוריות. 40, fertile, femelle, יש יותר מדי קולסטרול. ok? למה fertile? למה fertile? הפרטילזה, מה זה פרטיל? זאת אומרת שהיא עברה הריונות והיפוריה, אוקיי? עברה הריונות והיפוריה, זאת אומרת שבגוף שלה הפרוגסטרון שלט במשך כמה חודשים טובים. זה לא טוב? אז היא צברה אבנים. אוקיי? זה מייצר אבנים. הפרוגסטרון פה זה גם, למה זה חשוב לי? כי יש עכשיו משטחי רמיתנה. des moyens de protection, comment dire? אמצעי מניעה, סליחה, אמרתי את זה גם. אמצעי מניעה על בסיס פרוגסטרון. אנחנו רואים יותר ויותר נשים צעירות עם בעיות בכיסמרה. למה? כי אחד מהגלולות הוא בסיס פרוגסטרון. כן. גם בהנקה יש לך פרוגסטרון? לא, להפך. למה? כי יש לי קיבוץ של הרחם. למה? יותר טוב לעשות הנקה אם את רוצה לחזור. זה בימים יותר מהר. למה? כי כל פעם ההנקה עושה לך קיבוץ של הרחם והרחם חוזר למקום יותר מהר מאישה שלא מניקה. אז זה מתקזז בתקופה של הרעיון. זה תלוי. כן. תלוי. אז לאנשים לא מניקות כי יש יותר בעיות בכיסמרה? בלי שום קשר. כי זה כאילו... בלי שום קשר. ההנקה זה מאוד אישי. ההנקה זה נושא מאוד אישי. אני לא נכנסת, מה שנוח לאישה, מבחינתי. 4F, 40 fertile femelle facile, progestérone, חוזרת לזה. פרוגסטרון, הפרוגסטרון. אנחנו רואים עכשיו, וואלה, אנחנו רואים עכשיו הרבה יותר צעירות, כאילו מטופלות צעירות עם בעיות בכיסמרה. למה? כי הגלולה שהיא לוקחת, או ההתקן שהיא לוקחת, על בסיס פרוגסטרון. אוקיי? ואז זה עושה לי חוסר איזון בכיסמרה. חוץ ממחלתי, כאילו חוץ מפתולוגי, אנחנו גם רואים את זה על הגוף של המטופלות. רואים את זה הרבה יותר בגוף של המטופלות, שאם יש, אז פעם תשאול שלכם, כאילו ככה גלולות, כן, איזה גלולות? אז בדרך כלל זה סירזט, זה סירזט. זה הפרוגסטרון הזה? אני מסתכלת לשם. זה נותנים בהנקה. אז מה תפסיקי? למה אנחנו לוקחים את זה? כי זה לא מפריע לאסטרוגן, אוקיי? וזה עוצר את הקיבוצים של הרחם. אז את חושבת כאילו הגוף שלך חושב שהוא בהיריון כל הזמן. הפרוגסטרון שומר על הרחם בזמן ההיריון. שומר על הרחם בזמן בין היום ה-14 עד היום ה-28. זאת אומרת שאין קיבוץ של הרחם בזמן שיש לי הפרשה של פרוגסטרון. אוקיי? בסוגריים, הפרוגסטרון, elle est synthétisée par du cholestérol. הוא מסונתז מכולסטרול. אוקיי? זה גם עושה לי כזה קבוצה עם הכבד, כן? עם הכבד avec la bile, עם המרה. נראה על הגוף של מטופלת, ומטופלת צעירות, יותר בעיות בכיסמרה, אוקיי? בגלל הפרוגסטרון. Qu'est-ce que je voulais dire d'autre?
שיהיה לכם בהצלחה עם הכיסמרה. דיברתי על סליחה, מה השעה? כן! 5. אין כיסמרה. הופה! אני אוהבת את השאלות שלה. מה אני אעשה? זה צריך לדעת. נשמה צודקת. מה ו? מה קורה עם הקולידוקוס? אין לו אימא, אין לו אבא. יתום. אז, במקרה שאין כיסמרה, זה לא אומר שאין מרה בגוף. מה קורה? ראיתם פעם une opération chirurgicale en laparoscopie של הורדה של כיסמרה? לא. אני אשלח לכם ביוטיוב, יש. מגניב. בלי גדול, מה שקורה. מורידים את הכיס, איפה שיש לי את האבנים, אוקיי? אבל משאירים את כל העץ, מורידים, עושים קליפס על הסיסטיק דקט, אוקיי? אז זאת אומרת שהקומון הפטיק דקט והקולידוקוס כל הזמן מטפטף בתוך הדיודנום את המרה. המרה שהיא לא מרוכזת, המרה שעובדת, שמופרשת 24/7, אוקיי? כל הזמן. זה כמו צינור פתוח, טיפה. אוקיי? מה קורה? מה קורה לנשים או לגברים שמורידים כיסמרה? מה שקורה שהם צריכים ללמד מחדש לגוף שלהם איך עובד הגוף. זה אינפורמציה חשובה בתוך הגוף. מלמדים תזונה חדשה. זה לא שכאילו יצאת מהניתוח וישר הולכים ביג מק, תוספת גבינה וצ'יפס וקולה. אוקיי? זה לא ככה עובד. לאט לאט, כל יום מוסיפים משהו בתזונה. מתחילים מדברים ממש, בלי שומן בכלל, אבל גם בלי sans protéines animales. מהחי. Non, animal, c'est-à-dire que tu peux prendre des protéines laitières. Ouais. Non, bah non. לא חי, לא עניין של חי, כי נגיד חלבונים של חלב אפשר. אוקיי? חלבונים של חלב אפשר, אבל חלבונים של דן המבורגר זה אי אפשר. רק בשר. חלבון בשרי. שרה? יש גם דלקת בלבלב. אז צריך לאכול משהו? דלקת בלבלב זה משהו אחר. זה תלוי מה זה, אם זה פעם ראשונה, כי זה פנקרטיטיס, זה מאוד בעייתי. פנקרטיטיס זה מאוד בעייתי. זה בדרך כלל בא משני, רוב הזמן זה משני מקולסיסטיס. רוב הזמן. תלוי מה מוצאים, בדרך כלל אנטי-דלקתיים, אבל אי אפשר לגעת בלבלב או כמעט ולא. לא. attends, שנייה, 2 secondes, אני מסיימת. החלבון של חלב זה חלבון חי. זה בדיוק מה שאני אומרת. אז זה אמרתי לה, זה לא חלבון חי, אלא זה חלבון בשרי. חלבון חלבי אפשר. נעשה לכם קשרות. אוקיי? זה ללמד את הגוף מחדש איך הוא יכול לתפקד. אבל מה? גם כל מה שחי, כאילו חי ללגיום, ירקות ופירות וכל זה, הגוף עוד לא יודע לתפקד עם הדברים האלה. לאט לאט כל יום מוסיפים דברים. ורואים את זה על מטופלות, אני רואה את זה, לא רואים. אני רואה את זה בקליניקה, מטופלות אחרי הורדת כיסמרה, שכל הבטן שלה הפוך. למה? כי הם לא לימדו את הגוף שלהם איך לתפקד. מחדש. יש תזונה מאוד ספציפית. מה שקורה, אם אנחנו לא מלמדים את הגוף מחדש. אם מטופלת לא מלמד את הגוף שלו מחדש. מה קורה? זה קרה לחמתי היקרה. היא, הרופאה שלה אמרה, הכל בסדר, את יכולה לחזור הביתה, הורידו לה כיסמרה, את יכולה לחזור הביתה, והיא התחילה לאכול כרגיל.
Makara. Makara. Ayala shilshulim, vekevim, ושלשולים מאוד שומנים. מאוד מאוד שומנים, כי כל מה שהיא אכלה, היא לא יכלה לתפקד. מה קרה? ירידה בכולסטרול, ירידה בכל הזה, וכי לא היה אפשרי לספק לעבור את כל התהליך של הדיג'סטיון דליפיד, של העיכול של השומנים. השומנים הם מאוד חשובים בגוף שלנו. מאוד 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 חשוב. אבל גם יש עוד משהו, בגלל שזה תת תפקודי אחד, שזה הלידה והגידנו והפנקריאס, אז הם גם משארים את המוביליות שלהם, הכל. בטח, ברור. מה קורה? אמרת את זה. מה קורה כשמורידים את הכיס המרה? אמרת את זה. טוגור אפקט מתחיל. מה קורה? בדרך כלל זה הכבד תופס את המקום. אוקיי? הכבד קצת מתנפח. אוקיי? אז בכל זאת זה משנה לי את הלחצים אינטרה-אבדומינלי. אוקיי? זה משנה לי את האנטומיה. אוקיי? גם אם זה כמה זה, לא לשכוח שיש לי שם צלקת. גם אם אני לא רואה בעיניים. אני לא מצליחה לראות את זה בעיניים. אבל יש לי צלקת של כל הקונקטיב טישו מסביב הכיס המרה, מסביב הסיסטיק דקט. כל זה צלקתי. גם אם אני לא רואה את זה בעיניים. אז כשבא מטופל שמורידים לו, שהורידו לו... את עושה כאילו יש כיס המרה. אבל מחזקת את כל זה. את מחזקת את כל האזור ואת עושה כאילו יש כיס המרה. לשחרר את כל, tout ce qui est facial, כל הקונקטיב טישו, כל הפריטונאום שמסביב כאילו לאזור הזה, אבל את מרגישה את זה, את מרגישה, גם אם הכבד לקח את המקום שלה, את מרגישה שזה המקום של כיס המרה. ולעבוד כאילו יש כיס המרה. אוקיי? ואחרי זה ברור לשחרר את כל הסיסטיקו-דיודנל ליגמנט, כל הדברים האלו. אבל זה כבר... un autre sujet. Miba. Attends, je vais faire. Annie. Char. Bien, Miba. Sadine. Tes coussins. مفيش عليها. تكون شرخي. Non, tu veux tellement être. אל תצעק עליה. הנה. מה זה Hein? De quoi? Ah, c'est ça.